טוב, אז אנחנו הולכים לאכול היום לזניה, אבל הבסיס של לזניה הוא רוטב בולונז, ובעצם אמרתי אני אכין לכם סרטון שיסביר איך להכין רוטב בולונז, ומשם אנחנו נמשיך גם ללזניה. אז אנחנו בעצם צריכים גם מחבת וגם סיר. אפשר להשתמש בשביל הרוטב, אפשר להשתמש רק בסיר, אבל מבחינתי יותר נוח להקפיץ את הבשר על מחבת ואז להעביר אותו לסיר עם הרוטב. ואנחנו נדליק את שניהם. הכינותי מראש בצל טחון לגמרי, כי ילדים לא אוהבים לאכול בצל, וככה הם לא יודעים שבצל לתוך האוכל, כי הם לא רואים אותו. אני אדליק את האש, גם בסיר וגם במחבת. קצת שמן לשניהם, ונתחיל פשוט לטגן את הבצל על המחבת ובסיר. אנחנו בעצם נרוץ במקביל בשתי מקומות, פעם אחת על הבצל לבשר ופעם אחת על הבצל שברוטב. את זה אנחנו לא שוטפים עדיין, אני אטחן איתו גם את הרוטב כדי שלרוטב לא יהיו חלקים כאלה של עגבניות. יופי, נתחיל כבר לרתוח, לקנות את האור, נראה אם זה יעבוד. אש, אז נערבב אותו שלא יישרף. בינתיים נגיד שאני משתמש לא באמת קריטי לי הפרינר, אבל בקוביות עגבניות במיץ וגם ברקז, ואת שתיהם אנחנו נשים בתוך המג'י מיקס כדי נפתח את זה, תראו. בעצם יש לעגבניות את הקליפה ויש איזו צורה כזאת, ואנחנו לא רוצים שזה יהיה צורה של עגבניה, אנחנו רוצים שזה יהיה רסק. אנחנו נטחן את זה טוב טוב, ואז נערבב הכל פנימה לתוך הרוטב. חוץ מזה יש לי קילו של בשר טחון שעוד שנייה נצרף פנימה לתוך הבצל. כשהבצל מתחיל להזהיב, סוג של גורר אותו רחוק מהאש, ונשים את הבשר. שים את הבשר על המחבת. בינתיים אני אסגור את האש של הסיר, ואני בעצם מועך את כל הבשר כדי שישאר שכבה כמה שיותר שטוחה על גבי המחבת. שובר את הגוש הגדול. אגב, אפשר להשתמש ביותר בצל, אבל אנחנו במתכון אוריינטד לילדים. בזמן שהבשר נצלה לו בצד אחד, אני מעביר את הרסק לתוך המיקסר. ונלך לעשות לו איזה כל שעושה לנו רעש. טוב, אז טחנתי סיבוב אחד של העגבניות. אני פשוט שופך אותם כמו שהם אחרי שהבצל בסיר הפך לצהרהב. ועכשיו נגלה שנייה, אני אוסיף, עוד לא אוסיף מים, רק אסגור ונוסיף.
ואני מוסיף את כל מה שהיה. יפה. בתוך הכלי. ואני ממלא את כל זה במים. ואחד כזה של מים פנימה. ולתוך כל זה אני מוסיף עוד אחד כזה של רכז, כדי שיהיה קצת יותר סמיך. אני מוסיף אותו פנימה, שיהיה קצת יותר סמיך. נוודא שהאש דולקת מתחת. ואני נותן לרוטב להתחיל להסמיך, ועוד שנייה נעבור לטיבול. יש. טיבול. הטיבול הוא די פשוט, זה קצת מורכב מבחינת כמויות, כי סוג של תופסים ומניחים. עכשיו אני מטבל לפני שאני הופך את הבשר. שם מלח, כי בשר אוהב מלח. לא הזכרתי קודם, אבל אפשר גם להוסיף שום, שזה ממש כיף. פפריקה, כמה? עד שזה נראה קצת יותר אדום, פחות או יותר. עדיין לא מערבב. נוסיף, אמנם זה לא שום טרי, זה שום גבישי, אבל גם פה שום. שים קצת פלפל שחור טחון. שוב, kids oriented, אז בלי הרבה פלפל שחור. והמרכיב הסודי שלי הוא בהרת, שמשדרג כל דבר שיש לו בשר טחון. כמה? לפי העין זה בערך משהו כמו 2-3 כאלה. אפשר גם להוסיף אורגנו, שנותן לו טוויסט איטלקי, אבל לא הרבה. ובשלב הזה שאני כבר רואה את המיץ של הבשר, הכל הופך להיות שם חום, אני מערבב את זה קצת בזהירות, ואני מתחיל לנסות להפוך בזהירות. אני הופך. אפשר להשתמש בעוד יד בשביל להפוך בזהירות. זה השלב שבו אפשר גם לערבב פה את הבצל ששמנו בצד. ועוד שנייה אחרי שזה כבר יתחיל גם בצד השני להיות מוכן, נעשה לזה עוד סיבוב כזה של מעיכה ושבירה של הגושים הגדולים פה לגושים קטנים יותר. יופי. עכשיו אחרי שהפכתי כמעט את הכל, אני יכול שוב פעם לרדד אותו, ועכשיו אני מרדד אותו לגושים קטנים יותר. ואני מערבב חזרה פנימה את הבצל. אני מוודא שכל האזורים האדומים מקבלים שטח מחבת, כי בעצם השלב הבא, קצת מגביר את האש אולי, בעצם השלב הבא, אחרי שהכל כבר יהפוך להיות חום ולא אדום, אנחנו נערבב את הבשר לתוך הסיר.
זה זמן טוב להוסיף גם טיבול לסיר. אז כאמור, כמו שבשר אוהב, לא ראיתם? זו הייתה כמעט תאונה ודפקה לי הקופסה של המלח. כמו שבשר אוהב מלח, אז גם עגבניות מאוד אוהבות מלח. כמה מלח? הרבה. כמה הרבה? בערך 2 כאלה. זה בערך כף ורבע. אז עגבניות אוהבות מלח ועגבניות אוהבות אורגנו. ועגבניות אוהבות גם שום. גם את זה את יכולה לעשות בה. אוקיי. גם שום. וגם לפה אני דוחף את הבערת. בערת. ונשים גם קצת פפריקה. ולכל זה ניתן פלפל, אני לא אשים, לא היום. שים פה עוד איזה ערבוב. הכל מתחיל לקבל את הצבע של הבערת. יש לנו בעצם את הבשר שעוד לא קיבל את הצבע, את הבשר שהוא עוד אדום, וכל היתר זה בשר שכבר קיבל את הצבע של התבלינים. נערבב בזהירות של העוף מהמחבת, ונשים פה ערבוב ששפריץ כמובן. אם גם לכם יש פה את המין גוש הזה של הרסק שלא מתערבב, הטריק הנכון והנוח ביותר זה לשפוך אותו לתוך הבלנדר יחד עם התערובת. חוסך את הערבובים האלה. וזה לאט לאט מקבל צבע נפלא. וכמובן הכי חשוב זה את כל הגושים הגדולים לשבור לגושים קטנים יותר. גם כי בבולונז זה ממש טעים כשזה גושים קטנים ולגושים גדולים, וגם כי כשעושים לזניה אז זה הרבה יותר קל לשפוך את כל הרוטב על עלי לזניה מאשר לשחק עם גושים גדולים. ולאט לאט הרוטב מסמיך. אם אתם רוצים עוד רוטב, אפשר להוסיף עוד עגבניות, או להוסיף עוד מים. חשוב לזכור שמוסיפים עוד מים, צריך להוסיף עוד מלח וקצת מהתבלינים כדי שזה לא יצא חסר טעם. הבשר כבר כמעט מוכן, כבר לא רואה בכלל אזורים אדומים, וזה הקיו שלי שבו אני יכול לסגור את האש של המחבת ולהעביר בזהירות את כל הבשר בזהירות שלא יקרא החוצה לתוך הרוטב. ונעביר בזהירות את הסיר לאש גבוהה. ניקח חזרה את האש ונערבב בזהירות את הבשר בתוך הרוטב. השלב הבא והנכון ביותר לעשות הוא לקרוא לילד את
לתת לו כף, לחכות שיתקרר. הפוך, לקחת כף, טבול ברוטב, ועם בשר, לחכות שיתקרר, לקרוא לילד, להגיד לו, תטעם את זה. ואם יש אישור מהילד, או הילדה, אפשר להמשיך הלאה. בגדול מאוד מה שנעשה עכשיו, ניתן לזה עוד קצת זמן להתבשל. יש נמוכה אפשר. אני יודע מה שכחתי. שכחתי את אחד החלקים אולי הכי חשובים אחרי בערת. אל תזוזו. טוב, זה דבר שבאמת שכחתי. זה לא פייר. אבל זה דבש. כמה דבש? שאלה מעולה. עד שזה מרגיש בסדר. כמה זה בסדר? זה צריך להרגיש... זה לא צריך להיות מתוק. אבל השבירה הזאת של הטעם עושה פלאים. נערבב אותו טוב טוב. וניתן לו להתבשל עכשיו, לא יודע, 5-10 דקות. ככה, על אש בינונית. השלב הבא יהיה להכין פסטה. אז או שמכינים פסטה רגילה, שהמתכון הוא בעצם לוקחים סיר מלא מים, מרתיחים אותו, מוסיפים מלא מלח. כמה זה מלא מלח? 2.5-3 כפות של מלח. המים צריכים להיות מלוחים. על זה אני מוסיף משהו כמו כף וחצי של שמן זית, ואחרי שהמים רותחים אני שם את הפסטה, מחכה שתקבל את הצורה של הסיר. כלומר כל המקלות הארוכים האלה יקבלו וזה. מי שאוהב לשבור פסטה בהצלחה, אל תעלו את זה ליוטיוב. ומי שרוצה להמשיך לאיך מכינים לזניה, אז זה בסרטון הבא.